משתמשים בהם, שאנחנו מתכנתים אותם, שאנחנו מפתחים אותם חלק מהם, חלק מפותחים על בסיס לגו בעיקר, חלק כבר נקנים כמו ש... אבל אפשר לתכנת אותם, אפשר לתת להם התנהגות מסוימת, כמו שאתם יודעים. מה זה תכנות? זה סוג של מתן התנהגות מסוימת לרובוט. הרובוט הכי בסיסי שאתם בטח ראיתם ומכירים, כולם מכירים את זה, נכון? אז כולם יודעים איך הוא עובד. כמו שראיתם, יש לו שתי התנהגויות מסוימות. הוא מתעקש ללכת לשם, בסדר, שילך לשם. אז אתם רואים, הוא לא נופל מהשולחן. למה הוא לא נופל מהשולחן? כי יש לו מה? חיישנים, נכון? איזה חיישנים יש לו? זו השאלה המעניינת. אז הנה כאן אתם רואים, 1, 2, 3, 4 חלונות כאלה. זה חיישן אינפרה אדום. זה למעשה בערך מה שאתם השתמשתם ביום, כשלמה הוא לא נפל מהשולחן, אתם ראיתם? בתוכנית שלכם? כולם עשו את התוכנית הזאת, נכון? בסדר, קדימה אחורה לא נופל מהשולחן. זה אותו חיישן, כמעט אותו חיישן. אותו דבר, הוא מודד מרחק מהשולחן לרובוט. וכשהוא מגיע לקצה, המרחק פה יותר מדי גדול, נכון? יש פה מדרגה, תהום, כאילו. אז הוא לא נופל, הוא חוזר חלילה. אותו דבר יש לו גם מגע מקדימה, נכון? בדיוק כמו שעשיתם, נוסע קדימה, אותו דבר. יש לו פה מגע, למעשה פה יותר מתוחכם. יש לו פה גם מגע מהצד, גם מגע מהצד הזה, הוא יודע להבדיל ביניהם. יש לו 1, 2, 3 למעשה. הוא יודע אם הוא נוגע מפה, אז הוא יודע שיש פה משהו קרוב. הוא טיפה יסתובב. אם הוא נוגע מפה, הוא יודע שיש פה איזה קיר, אז הוא יסתובב יותר. כשהוא עבד, אם ראיתם, שמתם לב, זה מה שהוא עושה. הוא גם יודע שעושים דבר הבא, תשימו לב. הוא גם הפסיק. למה הוא הפסיק? כי יש לו פה גם על הגלגלים חיישן, הוא יודע שאם גלגלים מתעוררים, אז כאילו הרימו אותו. אין טעם לעבוד. למה? בנוסף, יש לו פה עוד משהו מעניין, תשימו לב. הוא יודע לחזור לתחנה שלו. ברגע שהבטריה נגמרת, הוא יודע לחפש את המקום הגינה שלו ויודע לחזור אליו. איך הוא יודע? גם חיישן אינפרה אדום שנמצא פה, בפיפס הזה, יש לו גם כאן. זה משדר, זה סוג של חיישן, הם כאילו מתקשרים, למעשה הוא מחפש אותו, ואז הוא יודע לנהל עליו, הוא ככה מחפש, הנה אתה שם, לא אני נוסע אליו, בסדר? יש לנו גם בנוסף, יש לנו אותם? טאוור? לא, אין לנו, איפה עוד הכי נראה? טוב, לא חשוב. יש גם מחסומים, נקרא טאוור, סוג של מגדל כאילו. למעשה זה מכשיר קטן כזה, אם אנחנו רוצים לשים שהרובוט למשל לא יצא מהכיתה, אנחנו שמים את זה בפתח, זה יוצר מעין קרן אינפרה אדומה. ואז הרובוט שמגיע עם הדבר הזה וחוצה את הקרן יודע, הגעתי לאזור אסור לחצות. ואז הוא פשוט מסתובב ונוסע לכיוון אחר. שיכול להתאים עם דוקט. דוקט גם תקווה. זה אותו דבר. לא, זה בערך אותו דבר, אבל לא אותו דבר. בסדר.